אני שואל... איך להטיל ספק בחושים? איך להטיל ספק בחושים? אוקיי. מה זה נקרא להטיל ספק בחושים? לבדוק את האמיתות שלהם. חושים? מה זה חושים? ומה זה להטיל ספק? בוא נדבר קודם כל את הבסיס. מה זה חושים? חושים? נכון, חוש ראייה, שמיעה... איפה החמישה? אוקיי, אוקיי, אוקיי. מה זה אומר להטיל ספק בחושים? להטיל ספק בחושים זה לבדוק את האמיתות שלהם. כמה החושים... כמה חושים מספרים לי, או האם הם באמת מייצגים את מה שיש באמת. מי הציע לך להטיל ספק בחושים? אני. אוקיי. וגם אתה. אמרת לך להטיל ספק בחושים? דיברנו על זה גם. שמה? מה דיברנו? קודם כל, אם אתה חושב שאתה קוקו, נניח, ופתאום אתה מביא לעצמך עצה, אז אולי כדאי לך לא להקשיב לעצות של עצמך. זאת אומרת, אם זה אמא העצה להטיל ספק בחושים בא ממך, אז אולי כדאי לא להקשיב לה. לא, זה עלה בשבוע שלו. לא, זה גם משהו שאתה אמר, גם העצה. הוא אמר שהוא, שזה עלה ממנו. גם אני ממנו. סלם, לא. אם זה מהצד שלך, אוקיי. עכשיו, מצד שני, אם אתה לא תקשיב לשום עצה שלך, אז למה תקשיב? אז אולי תחפש מה הכי לא הגיוני ואותו לעשות דווקא. אבל זה גם הכי לא הגיוני מבחינתי. זה הכי לא הגיוני. כן. ומה אני? הכי? אולי כזה, מבחינתי זה משהו שהוא כאילו... אוקיי, מה שומעת ממני לגבי להטיל ספק בחושים? מה שומעת ממני? שזה משהו שאני זוכר שמה שהיה. לא זה עדיין מה שאמרת, מה שאני זוכר שזה... אוקיי. שבעצם זה סוג של מדרגה שאני עדיין לא פסחתי בה. שמה? של החושים, אני עדיין תופס מהם. ומה אמרתי? שאתה צריך להטיל ספק בחושים? לא אמרתי את זה. לא אמרתי את זה באופן מפורש. נכון, דיברנו על חושים, אבל כשדיברנו על חושים דיברנו על משהו אחר. מה? מה דיברנו? תחשוב. לא אמר לך להטיל ספק בחושים. תראה, בוא תחשוב בהיגיון. בוא נניח שתטיל ספק בחושים. נניח. מה זה להטיל ספק בחושים? נגיד אתה רואה שולחן, וואלה, יש לי ספק, אולי אין שולחן. נגיד, אוקיי? מה זה נתן? לא, אני רוצה... מה זה נתן? נגיד שיש לך ספק בחושים, מה זה נתן? אני פחות, יש לי פחות ביטחון בחושים. ומה זה נתן? אני אגיד לך משהו, אתה כבר עכשיו מטיל ספק בחושים, שיהיו לך כשתטיל ספק בחושים. אבל אם תטיל ספק בחושים, אז לא תדע אם יש פה שולחן או אין פה שולחן, נכון? כן. אז עכשיו אתה מטיל ספק בחושים ההם, שלא יודעים, ואתה אומר, יש. אתה כבר עכשיו נמצא אחרי הטלת ספק בחושים שיהיו לך כשתטיל ספק בחושים הקיימים. אתה הבנת את זה? מה אתה אומר, שאני מחזק את זה בעצם? עוד פעם, יש חושים. אבל בעין, שולחן. בוא נגיד שאתה מטיל ספק בחושים, אתה אומר, וואלה, אולי אין שולחן. אוקיי. בוא נגיד שהצלחת להטיל ספק בחושים, לאיפה הגעת? לזה שאולי אין שולחן. לזה שאין שולחן, שאולי אין שולחן. עכשיו זה גם חושים. אז כרגע שאתה אומר, לא נכון, יש שולחן, אתה בעצם מטיל ספק בחושים של ההוא שלא רואה. זאת אומרת, בוא נגיד שכולם עיוורים, בדימוי, נגיד שאתה נמצא בעולם של אנשים עיוורים, ואתה שואל אותם, יש שולחן? אומרים לך, לא יודעים. אתה אומר, לא נכון, אני מטיל ספק בחושים, אני אומר לכם שיש. איך, מה יש? אבל אתה לא רואה. לא, אני מטיל ספק, אני אומר שיש שולחן. זאת אומרת, גם כרגע אתה מטיל ספק בחושים, אם החושים הוא תופסים את המציאות אחרת, אז אתה כבר עכשיו מטיל בהם ספק. מה אמרת? שהמצב שאני נמצא, לא כל מצב שנמצא, הוא הטלת ספק במשהו שהפוך לו. נכון. מה זה ייתן לך שתטיל ספק בחושים? מה זה ייתן לך? חושים יהיו קיימים בכל מקרה. זה נראה כמו הקדמה למשהו רצון יותר גדול. כן. מה אני אתן לך שתתן לי ספק בחושים? אני... מה זה ייתן לי? אולי אני אראה... אולי נראה לי שפשוט אני אראה את הדברים יותר כפי שהם. אני אראה את הדברים כפי שהם. למה? אז אולי תתן לי ספק המחשבה הזאת. אתה אומר שאתה חושב שאם תטיל ספק בחושים, אז אתה תראה את הדברים יותר, אולי תראה גם יותר כפי מה שהם. כן. אבל מי מחליט לך מה הם כפי מה שהם? אולי כפי מה שהם, זה לראות שיש פה שולחן.
נו, אז... אז מה זה ייתן לך שאותי לספק בחושים? אז אולי אני צריך לבר מה זה כפי שמה, מה זה כפי שם. לא יודע, אתה אמרת אתה רוצה להתיל לספר בחושים, אתה חושב שאם אתה תהיל לספר בחושים, אתה אולי תראה את הדברים יותר כפי מה שהם. וזה שיש פה שולחן, זה לא נראה לראות את הדברים כפי מה שהם. בן אדם עיוור, אתה אומר, הוא רואה את הדברים כפי שהם, או הוא לא רואה את הדברים כפי שהם? נגיד עיוור, שלא רואה שיש פה שולחן, אז הוא רואה את הדברים כפי מה שהם? כן, כפי מה שהם לא. מה? כפי מה שהם לא. נו, אז מה אתה רוצה? אתה רוצה לא לראות את השולחן. אז זה נקרא שאתה רואה את הדברים כפי מה שהם? ונניח שתראה את הדברים כפי מה שהם, מה זה נתן? אתה מפספס משהו בנושא של להטיל ספק בחושים. אתה לא הבנת את הפואנטה. מה זה אומר להטיל ספק בחושים? זה לא אומר להגיד אולי אין שולחן במובן של... לא רואה את השולחן. אתה לא רוצה לראות את השולחן, תעצום את העיניים, אתה במכה אחת תטל את הספק בחוש הראייה. אתה לא צריך מעבר לזה. כאילו, תעצום את העיניים, אתה לא רואה כלום, נכון? אז הנה, אז הנה, אז הנה, אתה תספק בחוש הראייה. אז אולי אני אנסח את זה. רגע, אז מה זה שונה? בוא נגיד שאתה עוצם את העיניים, נגיד. עכשיו, אתה לא רואה שום דבר, נכון? עכשיו, זה כמו להטיל ספק בחושים, כי אתה כבר לא יודע, רגע, יש פה קיר, אין פה קיר. אבל לא בזה. לא, רגע, שנייה, לא משנה, אני רוצה שהוא יבין מה הוא אמר. מה הוא רוצה זה להנחל, קודם כל שיבין מה הוא אמר. אם נגיד אתה מתאים לספק בחושים, אז אתה אומר, וואלה, אני לא יודע אם יש פה קיר או אין פה קיר. יש דרך יותר מהירה. תעצום את העיניים, תוך אחרי שיש... תעצום את העיניים, תעשה סיבוב בחדר, אחרי 60 שניות אתה כבר לא יודע איפה יש קיר, אתה לא יודע, נתקלתי בשולחן, נתקלתי בזה או לא נתקלתי, או... ואם תסתום את האוזניים, אז בכלל. כן. נו, ומה, ואז מה, ואז? אז אתה לא יודע אם יש קיר או אין קיר, ואז מה? אז אולי... בוא נתקדם, הרעיון זה לא להטיל ספק בחושים, הרעיון זה להבין את החושים. אוקיי, להבין את החושים, מה מחייב את הרעיון? הרעיון זה להבין את החושים, אני, יש פה שולחן. אוקיי, יש פה שולחן. עכשיו, שאלת השאלות... יש פה שולחן, מה עומד מאחורי יש פה שולחן? זאת השאלה. מה עומד מאחורי יש פה שולחן? יש פה שולחן, אם אנחנו רוצים לדייק יותר, אני רואה שיש פה עכשיו שולחן. אוקיי. זה לא יש פה שולחן. נכון. אני עכשיו רואה פה שולחן. אוקיי. בוא נדייק עוד יותר, נגיד, העין שלי משדר, אני חושב שהעין שלי משדרת למוח שלי צורה של שולחן שנמצאת בתוך החדר עכשיו. נכון. זה כאילו זה כבר לא... יש שולחן, יש אני רואה שולחן, זה לא יש, זה אני רואה, וזה לא אני רואה שולחן, זה העין שלי אומרת למוח שלי שיש שולחן, ולכן המוח שלי אומר לי שיש שולחן. נכון. אוקיי, יפה. אני גם את זה לא יודע. אני חושב ש... גם זה עצמו חוש. גם זה עצמו חושי, מי יודע? לא, אם זה בא מהמוח, אם זה אני לא יודע. זה בא מה... נכון, נכון. אם אנחנו רוצים לעשות את זה יותר מדויק, יותר מדויק, אז במקום כל הזה, אני חושב שיש פה שולחן. אני עכשיו חושב שיש פה עכשיו שולחן. זה לא יש פה שולחן, זה אני עכשיו חושב שעכשיו יש פה שולחן. זה יותר מדויק. אוקיי? נראה לי... זה יותר מדויק מיש שולחן. כן. זה אני עכשיו חושב שעכשיו יש פה שולחן. חושב או מאמין זה אותו דבר? עכשיו בוא נלך על חושב. חושב, מרגיש, מבין. חושב זה מאמין זה יותר פחות. לא בסדר, מבחינתי הפכת את זה למופשט. לא אכפת לי כבר. העיקר שזה לא יש, זה אני משהו. אני במופשט כלשהו, חושב, מבין, מרגיש, יודע... זה דבר, יש שולחן, יש שולחן, יש שולחן, מה? החושב שלך הוא נזיל. נכון, יותר נזיל מיש. כן, אתה לא מקבע, אתה כל הזמן באופציה של בריחה, אולי, כן, אולי לא, זה... יפה, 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 יפה. זה יותר מדויק. תתרכזו, תתרכזו. עכשיו, אם אני חושב שיש שולחן, עכשיו נשאר להבין מה זה אני חושב שיש שולחן. אני חושב שיש פה עכשיו שולחן. עכשיו נשאר להבין מה זה אני חושב שיש פה שולחן, מה זה אני חושב. נפרק את זה. אה? אז אם אתה מפרק את זה,
אז אתה אומר, מהצד שיש הבדל בין אש לאין, אז יש אני, ולעני הזה יש מחשבה שאומרת לו שיש פה משהו בצורה מסוימת שמוגדרת על ידי כרגע כשולחן. אם אתה הולך אחורה, אז אתה אומר, וואלה, אבל בכלל מי אמר שיש הבדל בין יש להן? אז אני גם לא יודע אם יש פה שולחן או אין פה שולחן. במובן הזה, שאתה אומר, אני לא יודע אם יש הבדל בין יש להן, ואז במילא אני כבר לא יודע שום דבר הלאה. אבל יש שולחן, ראית אותו. אנחנו לא נגד. תראה, אתה איחרת. אנחנו ממשיכים שיחה שהתחלנו קודם. זה המשך של משהו שדיברנו קודם. איך להיות הכי מדויק? זאת אומרת, אני לא אומר שאין שולחן. אני אומר, תנסה להבין, כשאתה רואה שולחן, מה זה אומר. זה אומר שאני, המוח שלי, חושב שיש שולחן, לא משנה, אני ממשיך איתו כאן. מפרש, פרשנות שיש שולחן. לא, רגע, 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 אבל אוקיי, ואז המוח שלי, נגיד, אני, במקום אני חושב שיש שולחן, אני חושב שיש פה משהו שאני מגדיר אותו כשולחן, זה נגיד עוד יותר מדויק. זה יותר מדויק. כן. כי זו המגדרה שלך. לא אני חושב שיש פה שולחן, אני חושב שיש פה משהו שהתפיסה שלי כרגע חובה אותו כשולחן. אוקיי. יפה, ובמה תלוי זה שאני כרגע אחשוב שיש פה משהו, לפני שהתפיסה שלי מפרשת אותו כשולחן, במה תלוי זה שאני אחשוב שיש פה משהו, בזה שאני מבדיל בין מה שיש למה שאין. אם אין הבדל בין יש להם, אז אני גם לא יכול לדעת שיש פה בכלל משהו. כל שכן שאני לא יכול לדעת שזה שולחן. אוקיי. בסדר? זאת אומרת, מה שאני מנסה להעביר מסר, המטרה זה לא להטיל ספק בחושים. זה לא... לא שינה כלום, לא תראה את השולחן, אז עכשיו אתה בחוויה מוגדרת אחרת. אם לא תראה את השולחן, זה לא נתן כלום. אתה יכול לעצום את העיניים, נו, אז אתה מאושר? מה זה נתן? אז אתה לא רואה את השולחן, מה זה נתן? אז אתה לא יודע אם יש שולחן, מה זה נתן? הרעיון הוא... להגדיל את החושים. הרעיון הוא ש... המטרה בסוף, אם אתה רוצה להגיע לסוף, בסוף זה לצאת מכל ההגדרות. ולצאת מכל ההגדרות זה על ידי הבנה, הבנה. אם אתה מבין, אתה אומר למישהו, תרים את השולחן, מה זה שולחן? זה, אני מאמין שיש הבדל בין יש להן, ובגלל שאני מאמין שיש הבדל בין יש להן, אז אני מאמין שיש הבדל ביני לבין מה שלא אני, ויש לי זיכרונות ומחשבות ועבר והווה ועתיד ומשמעויות וסיפורים, ואז אני רואה משהו ולא רואה, יש הבדל בין רואה ללא רואה, ואז אני רואה, אז לפי כל זה, ואז אני קורא לזה שולחן. זה מה שמסתתר מאחורי הנה שולחן. אבל ההתחלה, אבל ההתחלה של מה שמסתתר מאחורי הנה שולחן, זה בעצם האני מאמין שיש הבדל בין יש להם. בין יש ל... בין יש לאין. בין יש לאין. ועל האמונה הזאת מושתת כל ה... כל התפיסה. עכשיו, הרעיון הוא שתבין המחשבה שאומר, ההבנה שאומרת הנה שולחן, שתבין אותה עד לעומק, שתראה שהיא נשענת על הבדל בין יש לאין. זאת אומרת, אתה צריך להבין אותה. לא בקטע של להטיל בספק, בקטע של להבין. אוקיי. עכשיו, בוא נדבר כן על להטיל ספק בחושים. איפה זה כן משתלב בעניין? אם נגיד את אומר אולי אין שולחן, זה בעצם גורם, זה עדיין משאיר את השולחן. נגיד אולי אין שולחן. אתה אומר, אולי אין, אבל אני רואה שולחן. שמטיל ספק בצופה. לא, כן, כן, לא, אני, תראה, יש שולחן. שמטיל ספק בצופה. יש שולחן. עכשיו, מה עוזר, מה זה נקרא להטיל ספק בחושים? לשאול, אולי אין שולחן? אולי אין שולחן? עכשיו, זה בעצם, השאלה הזאת, אולי לא, על כל תשובה שמגיעה, אולי לא, אולי לא, אולי לא, היא בעצם מובילה אותך לא לדעת שום דבר. למה? יש שולחן. אולי אין שולחן? איך התחלנו? יש שולחן. אני רואה שולחן. אני חושב שאני רואה שולחן. אני חושב שיש פה משהו שקוראים לשולחן, אני חושב שיש פה משהו, אני לא יודע כלום. אוקיי? מי יכול לחזור לזה? אני רואה שולחן. לא. יש שולחן. קודם כל יש שולחן. יש שולחן, אחרי זה אני רואה שיש שולחן. אני חושב שאני רואה שולחן. אני חושב שיש פה שולחן. אני חושב שיש פה משהו שאני קורא לשולחן. אחר כך אני חושב שיש פה משהו, לא יודע איך קוראים לו.
אחר כך אני חושב שיש משהו באופן כללי, אחר כך אני חושב שיש אפשרות שתהיה משהו באופן כללי, אחר כך אני לא יודע שום דבר. אז לא, עושה מאוד כמה בעזיקים. רגע, עכשיו איך זה הולך? יש פה שולחן, אולי לא, אתה יודע, וואלה, אולי לא. אבל אני רואה פה שולחן, זה, זה, מה יותר מחויב, שיש פה שולחן או שאני רואה פה שולחן? יותר מחויב ויש. לא, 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 מה יותר אמיתי? שיש פה שולחן או שאני רואה פה שולחן? שאני רואה. עכשיו תתיל ספק גם בזה, כדי להגיע למוחלט. יותר אמיתי. יותר אמיתי. אולי אני לא רואה שיש פה שולחן? אוקיי, תראה, גם אם אני לא רואה פה שולחן, אבל אני חושב שאני רואה פה שולחן. אז זה יותר אמיתי. אוקיי, אולי אתה לא חושב שאתה רואה פה שולחן? כאילו, אתה אומר, אני חושב שאני רואה פה שולחן. אוקיי. אולי אתה חושב שיש פה משהו אחר? למה אתה, אולי אתה לא חושב שיש פה שולחן? זאת אומרת, תראה, אני חושב שיש פה משהו ואני קורא לו שולחן. יכול להיות באמת שאני לא רואה שולחן, אבל אני חושב על משהו ואני קורא לו שולחן. אני חושב שקורא לו שולחן, לפי מה שאני מנסה להקדים את זה, זה הכל מתחיל מהזיכרון בתרגולת שראית. כן, זה נקרא קורא לו שולחן. קורא לו שולחן הכוונה, ולפי מה שאני זוכר, ככה קוראים לזה. כאילו יש, אני חושב שאני רואה פה שולחן, ויש, אני חושב שאני רואה פה משהו, ואני קורא לשולחן, ויש, אפילו אם אני לא רואה פה, אבל אני חושב שיש פה משהו. גם אם אני לא רואה אותו, אבל אני חושב שיש פה משהו, ואני חושב שהמשהו הזה הוא שולחן. ואם אתה רוצה להגיד משפט פחות אפשרות לטעות, אתה אומר, אני חושב שיש פה משהו, לא יודע איך קוראים לו, אבל משהו אני חושב שיש פה. אם אתה רוצה עוד יותר, ומי אמר, אולי אין פה משהו, תראה, גם אם אין פה משהו, אבל אני חושב שיש משהו באופן כללי, כי אולי זה לא פה. זאת אומרת, אני חושב שיש פה משהו שקוראים לו שולחן. נחתוך את השולחן. אני חושב שיש פה משהו. נוריד את המילה פה. נוריד את המילה פה. אז אני חושב שיש משהו. נוריד את המילה יש משהו. אני חושב שיש אפשרות שתהיה משהו. נוריד את יש אפשרות שתהיה משהו. אני חושב שיש הבדל בין משהו ללא משהו. נוריד את זה, לא יודע כלום. תסביר. מסביר לך את המהלך, זה המהלך, עד לנוקאוט. לסוקרת. בוא נסביר בשביל הרבה. לגבי התופעה של השולחן, אולי יעזור יותר הדוגמה של פאטה מורגנה של התופעה הזאת. אני מכיר, מכיר את הכל, תקשיב, הפואנטה זה לא להתעקע ב... זה לא צריך פאטה מורגנה, תשפשף את העין, תראה שני שולחנות, אתה יודע שיש אחד. אוקיי, עכשיו תקשיב. זה לא משנה מה צחק עם החושים. תראה שולחן, לא תראה שולחן, אתה עדיין נשארת על חווי הצמצום. אתה יודע משהו? לא משנה מה אתה יודע. אתה יודע שיש, אתה יודע שאין. אתה יודע משהו? אתה יודע שיש, אתה יודע שאין, אתה יודע שאולי יש, לא משנה, אתה יודע את זה? אתה חווה משהו? אז אתה עדיין במוגדר, זה לא משנה. אני מסביר לו. זה ספק שהוא רוצה לדעתי, זה בעצם לא בחושים. אני אומר שכדי... לא, גם מעלה, תראה, כדי שהוא יצא החוצה מכל האינפורמציה, הוא לוקח את השולחן ועכשיו הוא אומר, יש פה שולחן. אנחנו מתחילים לדייק, יש פה שולחן, אני רואה, מי אמר, אולי אין פה שולחן? אוקיי, אולי אין פה, אבל אני רואה פה שולחן, אני עכשיו רואה פה שולחן. אוקיי, אולי אתה לא רואה פה עכשיו שולחן? איזה מילה הכי, תראו בניסוח, תסתכלו. בואו אני אכתוב את זה בנייר. זה מה שהסברתי לך, לקחת טקסט ולהוריד מילים ולראות מה המשמעות של כל מילה, לקחת את המשפט ולבדוק מה מחויב ומה אפשרי. תסתכלו, יש פה שולחן. דרך אגב, מה המילה אחרי? בוא נגיד שלוש מילים. יש פה שולחן, מה המילה הכי חזקה? יש. מה המילה פחות חזקה? פה. מה המילה עוד יותר פחות חזקה? שולחן. סבב, דוגמה נגיד, יש זה המחויב, פה זה יותר מחויב, ושולחן כי אולי יש פה כיסא. יש? לא, יש. קודם כל יש משהו. קודם כל יש משהו. פה. מה יותר ודאי לך, שזה שולחן או שזה פה? פה. ומה יותר ודאי לך, שזה פה או שיש משהו? רגע, למה זה לא שולחן? מה יותר ודאי לך? תסתכל על זה. מה יותר ודאי לך, שיש... מה יותר הגיוני? יש פה כיסא? כאילו, מה יותר קרוב לאמת, שאתה מסתכל לפה? מה יותר קרוב? שיש, מה יכול להיות יותר אמיתי בעיניך? שיש פה משהו אחר ואתה רק חושב שזה שולחן? או שיש שולחן אבל הוא במקום אחר ואתה רק חושב שהוא פה? מה יותר הגיוני לך לחשוב? תראה, אתה אומר יש פה שולחן, אוקיי? עכשיו,
יש אחי יהודי. יש, משהו יש. לא, לא, יש פה משהו. יש פה. יש משהו, אוקיי. גם זה לא... אני רואה שגם דחפתי את המילה פה. גם יש הוא יחסים. איפה אנחנו, אבל זה יותר... אוקיי, עכשיו תראה, נגיד, יש פה שולחן, עכשיו. מה יותר הגיוני לך? נגיד שאני אומר לך שבמשפט יש פה שולחן, יש טעות. יכול להיות יש שם שולחן, ויכול להיות יש פה כיסא. מה יותר הגיוני לך? שמה שאתה רואה פה זה השתקפות של שולחן שנמצא במקום אחר, או שזה כיסא שנמצא פה ואתה חושב שהוא שולחן? מה על השתקפות את הרגע? יותר הגיוני לך שיש במקום אחר שולחן ואתה רואה אותו פה? לא מסכים, אני חושב שפה ולא פה, אני חושב שפה ולא פה זה יותר מוחשי מכיסא או שולחן. טוב, אולי זה כיסא ונראה לי שזה שולחן. אבל פה ולא פה, זה פה, זה לא שם. החוויית המקום... זה פה, אתה ראית אותו, אז זה הכי בטוח. חוויית המקום היא יותר מוחשית מהצורה של הדבר שנמצא בתוך המקום. טוב, דוגמה. מה יותר רגיוני? מה יותר רגיוני? יותר רגיוני להגיד שזה כיסא, מאשר להגיד שהשולחן הזה בכלל נמצא בחלל החיצון ואתה במקרה רואה אותו פה. לא, רגע, והוא לא פה בכלל, ומה שאתה רואה פה, זה בכלל לא פה, זה שם. מה זאת אומרת? זה פה. וזה גם מערכת היש. לא, רגע, כשאמרתי שזה השתקפות, התכוונתי להגיד שזה לא נמצא פה בכלל, ואתה בכלל רואה משהו שנמצא במקום אחר. יותר מוחשי לי שאני מסתכל לפה מאשר שיש פה שולחן. מה יותר ודאי לך? שאתה בחדר או שאתה רואה פה שולחן? תראה, שאתה מסתכל לפה. מה יותר ודאי לך? חוויית, כאילו, האם אתה יכול לדמיין שאתה רואה פה כיסא? מה יותר קל לך לדמיין? שאתה רואה פה כיסא? או שבכלל עכשיו אתה מסתכל לקצה השני של העיר? אתה רואה פה כיסא? אתה אומר, תראה, זה שאני פה זה יותר תחושה חזקה מאשר, אולי אני מבולבל, אוקיי? אבל אני פה, אני לא שם. כאילו המקום הוא חוויה יותר בסיסית מאשר צורה של משהו. כן, נראה לי מגדימה את המשהו. ואם קשה לך להחליף צורות, זה בגלל המקום שלהם. זאת אומרת, אם הייתי אומר לך, מה אתה חושב שיש פה כיסא או פיל? הסיבה שולחן או פיל, הסיבה שקשה לך לדמיין פיל, זה לא בגלל שזה החלפת צורה, זה בגלל שזה החלפת צורה שמשנה את המקום, את גודל המקום. זאת אומרת, המקום מקשה עליך לחשוב שיש פה פיל. כי פיל תופס יותר מקום. אבל בוא נניח, נגיד שאני לוקח משהו באותו קנה מידה של מקום, הרבה יותר קל לך לחשוב שטעית בצורה, מאשר לחשוב שטעית במקום. אוקיי? כן. אתה מבין? זאת אומרת, הסיבה שקשה לו לדמיין כיסא, זה בגלל פרספקטיבה של מקום. זאת אומרת, רגע, אבל כיסא זה קצת מקום, ושולחן זה המון מקום. זאת אומרת שהמקום הוא... זאת אומרת, אבל אם הייתי אומר לך, אולי יש פה ספה, אולי יש פה ספה, אולי אני רק חושב שזה שולחן. עכשיו, בכל מקרה, יש פה שולחן. עכשיו, אתה מתחיל להטיל בו ספק. מי אמר שיש פה שולחן? אז אתה הופך את זה ל... למה הופכים את זה? לאני... חושב שיש פה. אני חושב... לא, אני רואה. רואה פה שולחן. לא, אני רואה פה שולחן. אוקיי, אם אנחנו רוצים לדייק את זה עוד יותר, אני עכשיו רואה פה שולחן. נכון או לא נכון? כן. עכשיו רואה פה שולחן. עכשיו אני חושב... לא, רגע, רגע. עכשיו בוא נעבור אחד אחד. מי עכשיו רואה פה שולחן? אוקיי, מתוך כל המילים האלה, מה אפשר להטיל בו ספק? מה החוליה החלשה? או במילה, תראה, או במילה אני, להטיל ספק, או במילה עכשיו, או במילה רואה, או במילה פה, או במילה שולחן. שולחן, לפי קודם. לפי אני חושב שקודם... לא, אני נגיד יותר קל לי להטיל ספק ברואה. אולי אני לא רואה, אולי אני רק מדמיין. אבל שוב, הסבירות יותר... כן, מה יותר קל להגיד? הוא עכשיו רואה פה שולחן או אני עכשיו רואה פה שולחן? לא, סליחה. תראו, מה זה אומר להטיל ספק המילה אני? אני עכשיו רואה פה שולחן, להגיד הוא עכשיו רואה פה שולחן. לא, לא, זה אני, זה לא הוא. אוקיי. אני אתמול ראיתי פה שולחן. לא, זה עכשיו. אני רואה שולחן שם, לא זה לא שם, זה פה. אני רואה פה כיסא. זה הכי לא, זה לא, אבל על המילה רואה, אני יכול להחליף אותה למילה חושב ש, ועדיין נשארתי עם אותה משמעות. זאת אומרת, אני יכול להישאר עם אותה משמעות של המשפט,
עם אותה חוויה, אני יכול לקחת את אני עכשיו רואה פה שולחן, להישאר עם אותה חוויה, ורק לעשות את זה יותר מדויק. כאילו בלי עדיין, אני עוד לא צריך להטיל ספק, להגיד אולי זה כיסא. זאת אומרת, מבינים? לא, נכון, נכון, נכון. אבל אני עדיין לא שללתי את החוויה שלי. כאילו החוויה שעדיין נשארה אותנטית. זאת אומרת, אני עדיין ממשיך להתייחס לזה כאילו זה שולחן, אבל לא בגלל שאני רואה את זה, אלא בגלל שאני חושב שיש פה שולחן. אבל עוד לא הטלתי ספק, כאילו החוויה עוד לא השתנתה. שימו לב, זה גם כן משהו מעניין. יש פה שולחן, מחויב, ואחר כך הפכנו את זה לסובייקטיבי. אני עכשיו רואה פה שולחן, אוקיי? אבל החוויה היא עדיין נשארה אותה חוויה, אתה עדיין חווה את השולחן. עכשיו, לפני שאני מוריד את השולחן ומוריד את העני ומוריד את הזה, בוא נראה אם אפשר לדייק את זה יותר. במקום אני עכשיו רואה פה שולחן, נגיד מה יותר מדויק, מי אמר לך שאתה רואה פה שולחן? אוקיי, ומי אמר שאני עכשיו רואה פה שולחן, מי אמר לך על כל המשפט הזה? תשובה, כי המוח שלי מעביר לי אינפורמציה, ואני מפרש את זה כשולחן. אוקיי, זאת התשובה שתתקבל. אם אתה תשאל את עצמך, אני עכשיו רואה פה שולחן, למה אתה אומר את זה? מי אמר? אתה מגיע למי אמר? אני עכשיו רואה פה שולחן. מה עומד מאחורי אני עכשיו רואה פה שולחן? על מה זה נשען? אז אני עכשיו חובה ראייה. אבל בסדר, אוקיי, אז אנחנו מדייקים, אנחנו עוד לא באת לך ספק, אנחנו קודם כל מדייקים, ואחר כך מטילים ספק. לא, הבנתי למה אתה הגעת למי אמר. למה אתה לא מגיע ללמה אני חושב שאני חובד. כי עוד לא הגענו לחושב, אנחנו עוד ברואה. אנחנו עוד בעני רואה שולחן, לא בעני חושב שאני רואה. אז למה אתה לא אומר את זה למשל, מאיפה אני יודע או מאיפה? אנחנו עוד לא ביודע, אנחנו עוד לא ביודע, אנחנו ברואה. אנחנו עוד לא ביודע, אנחנו עוד ברואה. אנחנו עכשיו נמצאים ואני רואה שולחן, לא ואני יודע שיש שולחן. יודע זה יותר מופשט, אם תגיעי ליודע, אז נשאל למה, איך אני יודע. אבל אנחנו עוד לא ביודע, אני ברואה. את מי אני לא מצליחה להבין? למה זה לא מה? טוב, תמתיני רגע, תמתיני. אני עכשיו רואה פה שולחן, אז עכשיו תסתכלו, יש פה גם כאן עוד סוג של מהלך, עוד סוג של התבוננות. קודם כל, תנסה לראות את הדברים כפי מה שהם כמה שיותר קרוב לאמת, וכשתגיע למשהו שהוא נראה לך כמחויב, עכשיו תתחיל להטיל בו ספק. כאילו בינתיים אנחנו עוד לא מטילים ספק, אנחנו רק מדייקים את הניסוח. במקום יש פה שולחן, אני רואה פה שולחן, אני עכשיו רואה פה שולחן, אני עכשיו חושב שאני רואה פה שולחן, אני עכשיו חושב שיש פה שולחן. עד כאן זה רק דיוק, אבל לא שאלתי את זה שיש פה שולחן. דוגמה, תן דוגמה. נגיד ש... אבל כבר הספק הוחדר. למה? הספק כבר הוחדר. לא הוחדר שום ספק. לא רק שלא הוחדר שום ספק. אם אני אומר שאני... לא רק שלא הוחדר שום ספק, עוד הספק נחלש. כי אם אתה אומר, יש פה שולחן, אני יכול להטיל בזה ספק. אני רואה פה שולחן, אני יכול להטיל בזה ספק. אבל אני חושב שיש פה שולחן, אני לא יכול להטיל בזה ספק, כי זה מה שאני חושב. אבל החשיבה היא לא פרשנות גם אחר כך, מאחר לזה? חכה, אבל מה יותר קל להטיל ספק? בן אדם שאומר, אני רואה פה שולחן, או אני חושב שיש פה שולחן? מי יותר, מי מרגיש יותר בנוח עם מה שהוא אומר? אני חושב. אני חושב, זאת אומרת, מי יותר מרגיש, מי יותר בטוח במה שהוא אמר, זה שאמר אני חושב. הוא שאמר, כאילו, מצד אחד, כאילו, הטלנו ספק ואני רואה, תבינו רק את המהלך, מצד אחד הטלנו ספק ואני רואה שולחן, אבל מצד שני, בעצם חיזקנו את חוויית השולחן. כי זה לא סתם אני רואה שולחן, ואז תגיד לי אולי אני לא רואה. לא, זה מה שאני חושב. זה כמו נגיד... זה כמו נגיד... זה סתם על הפוך מה שאמרת. יש פה קטע יפה. כאילו אתה מטיל ספק, אבל בעצם... כשאתה מטיל ספק, אתה מגיע למחויב. כשאתה מטיל ספק, אתה מגיע למחויב. כשאתה מגיע למחויב, אתה לא יכול לתת בספק. נכון? כשאתה מטיל ספק, אתה מטיל ספק באפשרי, ואז אתה נשאר עם המחויב שאי אפשר לתת בספק. זה נראה כביכול, אבל זה נראה כביכול פחות בטוח. אני אתן דוגמה. זה נראה כאילו פה יותר ספקני. אני אתן דוגמה, אני אמרתי את זה כמה פעמים, נגיד במפגש הקודם, למי שישב פה לבית, שהוא אמר לי, אולי אתה לא מבין אותי, נכון? הוא אמר לי, לא, זה רק המחשבות שלך עליי. אמרתי לו, נכון, זה המחשבות שלי עליך, ואני מחויב למחשבות שלי. אם הייתי חושב שאני פועל לפי מה שאני חושב באופן אובייקטיבי, אז הייתי מתחיל לפחד, רגע, אולי אני פועל לא נכון, כי אולי באופן אובייקטיבי זה לא ככה. לא, אני פועל לפי מה שאני חושב באופן סובייקטיבי. ואז במילה, אני, דוגמה, נגיד אם תהיה אש, אני אברח לא בגלל שיש פה אש, בגלל שאני עכשיו חושב שיש פה אש.
וסומך על המסורת שלי. כי מבחינתי כן. זאת אומרת, לכן השאלה נגיד, אולי אני בחלום, היא לא משנה, כי מבחינתי מה זה משנה אם זה חלום המציאות? אני חושב, אני חושב שזה ככה. עכשיו, אתה יכול להגיד, מה אכפת לי מה אני חושב? זה משהו אחר. אבל מבחינתי נגיד חלום המציאות, מה זה משנה חלום המציאות? השאלה כמה אני מרגיש שזה ממשי. אם אני מרגיש שזה ממשי המון, אני מתייחס לזה, אם אני מרגיש שזה לא ממשי, אני לא מתייחס לזה, ולא אכפת לך לבין, זה נגיד דוגמה, אם אתה מבין את זה, אז כבר אין הבדל בין חלום למציאות. למה הבדל חלום למציאות? כי מה הבדל בין חלום למציאות מתריך? המציאות אני רואה. חלום אני מדמיין. אבל מה זה רואה? זה חושב בעוצמה חזקה. מה זה מדמיין? חושב בעוצמה חלשה. זה הכל. מדמיין חושב בצורה חלשה? מדמיין זה חושב בצורה חלשה, ורואה זה חושב בצורה חזקה. יש מדמיין חלש, מדמיין חזק. יש מדמיין חלש, מדמיין חזק. אם אתה מדמיין חלש, אתה קורא לזה חולם, אתה מדמיין חזק, אתה קורא לזה רואה. זה כל הסיפור. עכשיו, אם אתה, אם בן אדם נגיד מבין את זה, אז כבר אין לו שום הבדל מבחינתו אם הוא ישן או ער. אם הוא ישן או ער. אין הבדל. ישן או ער, זה אותו דבר. כאילו, מה זה משנה אם אני עכשיו בשעת שינה או ב... רק בעוצמה של חוויה? לא, שאתה ישן. אתה גם חווה חוויית מוחשיות אותו דבר. זה לא משנה. אני אסביר לכם יותר מזה. בן אדם שישן בלילה וחלם חלום, ובחלום קרה לו אסון, יש לו, הוא סוג של סובל מטראומה. כי מבחינתו זה קרה במציאות. במציאות לגמרי. עכשיו, ועכשיו, אלא אם כן הוא נגיד שכח את זה, אבל גם אם במציאות זה קרה לו, הוא שכח את זה, אין בעיה. זאת אומרת, מה שקורה לך בחלום בלילה זה כאילו זה קרה במציאות. אין שום הבדל. השאלה היא רק כמה אתה זוכר את זה, כמה אתה מודע לזה. אבל אם אתה קם בבוקר... כן, כן, כשאתה מתעורר, אני מדבר, כשאתה מתעורר. למה לפעמים בן אדם קם בבוקר מבואס? כי בלילה הוא חלם חלומות שדיכאו אותו. ובחוויה זה נצמד. גם אתה מקשר את החלום הזה. לא, גם אם אתה לא מקשר. זה קרה בלילה, התודעה שלך חוותה את זה. זה לא משנה בכלל שזה היה בחלום, אז לא זה היה בחלום, אבל התודעה חוותה את זה כמוחשי, התודעה סבלה, התודעה הייתה בדיכאון, מה זה משנה בכלל, איפה, מה זה משנה אם זה קרה פה או קרה במקום אחר? אבל אם המחשבות שלי מובילות אותי, הם ההכרחי, המחויב, אז בבוקר שאני קמה, ואני אומרת, ההרגשה הבאה שלי, אני חושבת שהיא מהחלום, אז עכשיו אני מפחיתה לי את רמת הטראומה. כי את אומרת, זה לא ממשי. לא, כי את בעצם לוקחת את מה שחווית, ואת אומרת, זה לא באמת קרה. אבל אז את יכולה להגיד, גם אם כלב נשך אותך אתמול, להגיד, כן, אבל זה קרה אתמול. זה כמו להגיד, זה קרה בחלום, זה אותו דבר. לא, מה שמתכוון, המחשבה הופכת להיות דרגה יותר חזקה. חלמתי בלילה חלום, התעוררתי. אוקיי. המחשבה שלי, בלילה עברתי טראומה, בסדר? עכשיו אני אומרת, אבל עכשיו אני חושבת... על גבי המחשבה הקודמת, שהמחשבה הקודמת היא דמיון, אז המחשבה שתופסת אצלי כמחויב עכשיו, היא המחשבה החדשה. נכון, אבל את יכולה... כדוגמה, את יכולה גם להגיד שזה דמיון. לפעמים יותר מטריד אותך מה שקרה לך אתמול בחלום בלילה, מאשר מה שקרה לך במציאות שלשום. כאילו שניים אתה יכול להגיד זה דמיון. עכשיו בוא נתקדם. בכל מקרה תסתכלו. אני עכשיו רואה פה שולחן, זה חלש. אני עכשיו חושב שיש פה שולחן, זה יותר חזק. אוקיי? נכון? אז מה הגענו? אם אנחנו צריכים למצוא את ה... זה כמו, זה ממש כמו במתמטיקה, שקודם כל אתה מצמצם, קודם כל אתה מצמצם. זה מצחיק, זה פרלוקסל, זה פתאום אני רואה את שניהם ביחד. אתה כביכול מטיל ספק, אבל בעצם אתה מחזק את ה... אתה מטיל ספק באפשרי. אני מבין לך. אבל כשאתה מטיל ספק, אתה עדיין נשאר לי משהו. לא, אתה מטיל ספק, אתה עדיין נשאר לי משהו. לא, אני מבין. כשאתה מטיל ספק, אתה עדיין נשאר לי משהו. אני מבין. ואתה לא נשאר, אתה אף פעם לא נשאר בלי כלום, וגם כשאתה נשאר בלי כלום, אתה גם נשאר. רק אתה כל פעם נשאר לי משהו בעוצמת ודאות אחרת. אוקיי. בכל מקרה, תסתכלו במתמטיקה לדוגמה, נגיד יש, נגיד שיש לך איזה משוואה בשני אגפים, נגיד שיש משוואה בשני אגפים. אוקיי? יש לך משהו במשהו ונעלמים וסיפורים. איך פותרים את זה? איך קודם כל, עכשיו איך פותרים בעיקרון משוואה בשני אגפים? מתחילים להעביר. לא, לא, שנייה, לא. בסוף מתחילים להעביר, אתה מעביר לפה, מעביר לשם, מעביר לשם, מעביר לפה, עושה את הפעולות, עד שאתה מגיע לפשוט, אתה מוצא את הנעלם. אוקיי? עכשיו. אבל לפני שאתה מתחיל להעביר אגפים,
לפני כן אתה מתחיל לצמצם, אתה אומר, רגע, בוא נפתור סוגריים, כאילו בוא ננסה את הדבר הענק שיש פה בצד שמאל, קודם כל להפוך אותו למשהו יותר פשוט. ללטש. נכון, אז אתה, נגיד, קודם כל אתה פותר את כל מה שבסוגריים. נגיד כתוב לך 1 ועוד 3, אתה עושה X, כותב 4. אחר כך כתוב כפול משהו, נגיד כתוב 1 ועוד 3 כפול 8. אז אתה עושה 1 עם זה בסוגריים, או אתה קליק, אתה פותר, אוקיי, זה. אתה כאילו מביא את זה למצב הבסיסי שלו. עכשיו תתחיל להעביר את האגפים. אבל קודם כל, אתה לא מתחיל להעביר את כל ה-1 ועוד 3 ימינה שמאלה. זה לפשט אני קורא לו. נכון, אבל אתה לא מתחיל, לא, במנגנון, אתה לא מתחיל ישר את כל הברדק שבצד שמאל, להתחיל להעביר אותו לאגף השמאלי. אתה קודם כל לוקח את מה שבצד שמאל, אומר, בוא נגיד את זה בצורה הכי בסיסית שלו. כן, בצורה הכי מתומצתת. הכי בסיסית, הכי מופשטת, הכי בסיסית. אותו דבר בצד ימין, ואז שהגעת למחויבים, עכשיו אתה מתחיל להעביר. עכשיו, אותו דבר פה. קודם כל, יש פה שולחן. תלטש, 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 תלטש. תגיע ל... אני עכשיו חושב שיש פה משהו שאני קורא לו שולחן. מגדיר אותו כשולחן. מגדיר אותו כשולחן. זה הכי מדויק. אני מה אמרת? מגדיר אותו כשולחן? אני עכשיו חושב שיש פה משהו שבהגדרות שלי כרגע הוא מוגדר כשולחן. זה עוד יותר מדויק. אוקיי. זה לא שאני מגדיר אותו כשולחן, זה שלפי ההגדרות שלי כרגע, הדבר הזה שאני חווה שיש פה, כרגע בהגדרות שלי אומרות לי שזה שולחן. אוקיי? אוקיי. אז בוא נעשה את זה, נרשום את זה יותר. אני כרגע חושב שיש פה משהו שאני... שההגדרות שלי כרגע... תסתכלו שגם פה זה נכנס להגדרות שלי כרגע, כולה בעוד רגע אני אגדיר את זה אחרת. שההגדרות שלי כרגע מזהות או מגדירות אותו כשולחן. ועד כאן זה המשפט הכי מדויק ליש פה שולחן. אוקיי? עכשיו בוא ניקח את הדבר הזה ונראה מה החוליות החלשות שלו. אז תסתכלו. אני כרגע חושב שיש פה משהו שההגדרות שלי כרגע מגדירות אותו כשולחן. אוקיי, זה כאילו הכי מדויק. אוקיי? עכשיו, מה, אם הייתי אומר לך אתה חייב למחוק מילה מהמשפט, איזה מילה היית מוחק? שולחן. תסתכלו, אני כרגע, איזה מילה אפשר למחוק מהמשפט? נגיד שאני אומר, אני חייב למחוק, אתה חייב לוותר על איזה מילה? מה הכי, כאילו, איזה מילה היא החוליה החלשה? השאלה בעצם לשאול, אני הסברתי ואני אסביר עוד פעם. לוקחים משפט, לוקחים עיתון, פותחים את העיתון, קוראים את הפסקה, רושמים על הנייר. עכשיו אתה לוקח את המשפט של המשפט בעיתון, עכשיו אתה אוסף, אתה לוקח נייר אחר, אתה כותב מחויב ואפשרי. עכשיו אתה צריך את כל המילים שבמשפט שבעיתון, לדרג אותם לפי מחויב ואפשרי. מה הכי ודאי במשפט, מה הכי פחות, מהמחויב לאפשרי. הבנו את זה? אני אסביר עוד פעם. כל המילים לרשום אותם? יש פה שולחן. יש פה שולחן. אוקיי? עכשיו, אתה רושם מחויב. אפשרי, סקאלה, בנייר, זה התרגיל. מחויב ואפשרי. עכשיו אתה צריך לרשום איזה מילה הכי מחויבת יש, איזה מילה פחות מחויבת פה, איזה מילה פחות מחויבת שולחן. צהוב, צהוב זה עוד פחות מחויב. יפה, מה יותר מחויב, יפה או צהוב? צהוב. אותו מדרגה. אותו מדרגה. למרות, סליחה, צהוב זה יותר מחויב. כי צהוב זה צבע. אתה עצמך חושב שצבע זה יותר אובייקטיבי מיפה או מכוער. כי היפה יכול להשתנות. כי צבע זה נתפס כמשהו שהוא יותר מחויב מיפה או מכוער. יפה ומכוער זה אפילו אתה יכול לשנות את דעתך, על הצהוב אתה לא יכול לשנות את דעתך. כן, הוא יותר גניש. ראית? שבת לב, אפילו ביפה ומכוער, ביפה וצהוב, הצהוב הוא יותר מחויב. הצהוב הוא יותר מחויב מהיפה. לדוגמה, אוקיי? עכשיו מדרגים את זה,
ומישהו מתרגל לעשות את זה, הוא בסוף יפגוש את אלוהים. כי אז הוא כאילו, הוא לקח את המשפט בעיתון, עשה אותו מהמחויב לאפשרי, עשה דירוג, ואז אחר כך הוא, מוסיף עוד משפטים שלא כתובים בעיתון, ואז הוא מגיע לאלוהים. כל פעם הוא פוגש את המחויב הראשון, זה אלוהים. אם אתה לוקח אינפורמציה, ואת מסדרת את זה מה המחויב, מה אפשרי, כמו שהסברתי לבחור הוא בווידאו, מחויב ואפשרי, אז מה שקורה שאתה בסוף מגיע במחויב לאיזה משהו, ואז אתה אומר, רגע, ומה יש לפניו? ואז אתה בסוף אתה פוגש את האחד. אבל זה כאילו זה סוג של מהלך כזה, כאילו מהאפשרי למחויב, מהאפשרי למחויב הראשון. כאילו שהמהלך, השאלות שלך הן כאילו, הן אותו שאלות, שמובילות לך לאותו זה, אבל מה, כאילו, יותר חדות. כאילו, דורש יותר חדות, אותה שאלה, כאילו, אבל יותר חדה, יותר מדויקת. ואז מביא לך עוד מהלך. כן, רגע, אז אני מסביר עוד פעם, לוקחים, התרגיל אומר, אפילו מטופלת באה אליך, יש לה איזה בעיה, אתה לוקח את הבעיה, משפט שהיא אמרה, בראש שלך, גם איתה, גם בלעדיה, בראש שלך אתה צריך רגע, מה מחויב בסיפור? מחויב שזה קרה, מחויב הפירוש שלה שזה קרה? נגיד, זה שזה קרה, זה יותר ודאי עם הפירוש שלה לזה שזה קרה. ואז אתה יודע איפה נקודת התורפה. אתה מבין? המשמעות שהיא נותנת לזה. כן, דוגמה, לדוגמה. ונגיד שהיא נותנת לזה, ונגיד שהמשמעות מחויבת, אבל איך שהיא בוחרת היום להתייחס למשמעות של זה, זה פחות מחויב. יכול להיות שהמשמעות שהיא נותנת לא נכונה, ויכול להיות שהצורה שהיא מתייחסת למשמעות לא נכונה. יכול להיות נכון, זאת המשמעות, אבל את לא חייבת לפעול בצורה מסוימת בגלל המשמעות הזאת. בקיצור, יש פה המון, הרעיון הוא שכל העיף, כמו במטריקס לצורך העניין, שהוא ראה את האנשים והוא כאילו ראה את הספרות, אז אני כאילו אומר, יש פה אינפורמציות, יש אינפורמציות, אתה כאילו צריך לראות מהאפשרי למחויב. יש לך כאילו אין סוף אפשרי, ואתה כאילו צריך לצמצם אותו למחויבים. אבל לא תמיד אתה מגיע לזה שחווה את משהו, גם בעיתון, גם... לא משנה מה את אומרת, נגיד שאתה מגיע לזה, תיכנסי, לא משנה, תיכנסי עוד פנימה ותגיעי לשום מקום. אז אני אומר, אתה תמיד מגיע לזה שמספר, נקרא לו. את, לא תמיד מגיע, ראית, הנה, תמיד מגיע, לא. אני עד היום הגעתי לזה שמספר. מה אתה מגיע? אתה תמיד מגיע, או אני עד היום הגעתי לזה ולזה? לא, אני מסכים. איך מגיעים לזה? ששואלים למה ככה, אז לא, אם... רגע, מה את אומרת? אז מה השאלה שלך? בדוגמאות שנתת, תמיד אמרת, נעשה מדרג, נכון? נכון. זה מחויב ואפשרי, נגיע להכי מחויב. בסוף אתה תגיעי למילה יש. אני שואלת, אני לא אומרת. אוקיי. אז אני שואלת, האם זה מדויק שלהגיע להכי מחויב זה לחווה? קודם כל, תלוי מה נכתב. לא, זה לא נכון, לא בהכרח. אולי לקיום, למה דווקא החווה? זה שיש משהו, אתה... עכשיו תסתכלו, בוא תראו. אני כרגע חושב שיש פה משהו שההגדרות שלי כרגע מגדירות אותו כשולחן. מה המילה הכי חלשה במשפט? אני כרגע חושב שיש פה משהו... למה יש לך ספק על הכרגע? או על אתמול או שלשום או מחר? מה יותר ודאי לך, שזה שולחן או שזה כרגע? מטילה ספק בזה שזה כרגע. מה יותר ודאי? מה יותר ודאי לך? את חושבת, רגע, אולי אני רק זוכרת את השולחן? מה יותר קל להגיד, אני זוכרת את השולחן? מה, אם צריך לוותר על מילה? על השולחן. את מסכימה? כי כרגע, זה כרגע, מה זאת אומרת? זה לא, אני לא זוכרת את זה, זה כרגע קורה. אוקיי? אתה מבין? אז מה המילה הכי, חלשה? שולחן, אוקיי, מחקנו את השולחן. אז מה נשארנו? אני כרגע חושב שיש פה משהו שהגדרות שלי כרגע מגדירות אותו כסימן שאלה. משהו. בוא נדלק. אני כרגע חושב שיש פה משהו שהגדרות שלי כרגע מגדירות אותו בצורה כלשהי. יותר מדויק. אוקיי? ראיתם? המילה שולחן הפכנו אותה לצורה כלשהי. ממש כמו מתמטיקה. הנה, המילה שולחן נפשית אותו צורה כלשהי. נכון? עכשיו תסתכלו. אני כרגע חושב שיש פה משהו
אם אנחנו רוצים לדייק את זה יותר, אז במקום אני כרגע חושב שיש פה משהו שההגדרות שלי כרגע מגדירות אותו כצורה כלשהי, אז צריך לדייק את זה יותר, את המילה פה והמילה צורה זה אותו, סליחה, שיש פה משהו, המילה משהו להתאים אותה לצורה. בוא נעשה אותו ניסוח. אני כרגע חושב, אז יש לי שתי אפשרויות איך לנסח את זה, או אני כרגע חושב שיש פה משהו שההגדרות שלי כרגע מגדירות אותו כמשהו כלשהו, או אני כרגע חושב שיש פה צורה כלשהי שההגדרות שלי כרגע מגדירות אותו, מגדירות אותה כצורה כלשהי. עכשיו יש פה צורה שההגדרות שלי מגדירות, אני באתי להגיד ברגע שאת השולחן, הפכנו לצורה, אז עכשיו גם המילה משהו, או שאת המילה צורה אני הופך למילה משהו, או משהו למילה צורה. כדי שיהיה לי סינכרון בין המשהו, שיהיה יותר מדויק. כי למה אתה מחליף לי? פעם אתה קורא לזה צורה, פעם אתה קורא לזה משהו. מבין? אז בוא נסגר את זה. אתה מבין את זה גם כאן? שקר כלשהו. לא, בסדר, לא. נכון, נכון, נכון. אוקיי. אז מה את הבנת, תגידי לי? לצורה. כן, אחרי שלקחנו את השולחן, את המילה שולחן, ובמקום המילה שולחן כתבנו צורה כלשהי. עכשיו, כדי שיהיה יותר מסודר בראש, אז צריך, אם למילה שולחן החלפנו אותו לצורה כלשהי, אז במקום אני כרגע חושב שיש פה משהו, אז נגיד אני כרגע חושב שיש פה צורה. אתה מזיינו, לא? נכון, נכון, אבל שיהיה יותר מותאם, שיהיה יותר מדויק. אבל הכי מדויק זה, אני חושב שיש פה צורה, שכן, הגדרות שלי היא לא צורה אחרת. לא, זה בסדר. בסדר, בסדר, לא משנה. לא, זה כבר הפירוש של צורה כלשהי. צורה כלשהי ולא אחרת. בסדר, בסדר. אבל אתה מדבר על שולחן, שמה ללכת מסביב על צורה כלשהי? שולחן. אתה רואה, זה שולחן. צודק. אני בעד השולחן. צודק. שולחן, אז מה? אנחנו מנסים לגרום לבן אדם שכשהוא רואה את השולחן, הוא רואה שולחן, הנה שולחן, אוקיי? שהוא בעצם מבין איך המוח עובד. כי המוח לא רואה פה שולחן, המוח רואה צורה, ולצורה הוא קורא שולחן. תבין, המוח לא אומר הנה שולחן. תסתכלו על היופי שבדבר. אנחנו מה עושים? מסבירים את התהליך שקורה במוח באלפית המילימטר. הוא כבר הספיק לחשב שיש הבדל בין יש לאין, הוא כבר הספיק לנתח הבדל בינו לבין מה שלא הוא, הוא כבר הספיק לנתח מקום זמן איפה אני עם ה-GPS, הרגע זה פה או שם, זה כרגע או אתמול, איזה צורה זה, איזה גודל, למה אני זוכר שזה, איך קוראים לזה. כל זה בזמן אמת. בזמן אמת. בזמן אמת, אבל במוח... לא כולל את הקיצורת. מה? לא כולל את הקיצורת של ה-GPS הזה. לא כולל. עכשיו, אבל במוח, הוא לא ישר אומר לך, יש פה שולחן. יש פה צורה, ואחר כך יש פה שולחן. אולי תוך פחות מרגע, זה הכל... כן, בסדר, אבל אנחנו מנתחים את האירוע. מנתחים את האירוע, כן. אתה יודעת כמה פעולות הוא עושה לפני, אתה יכול לכתוב ספר, מה קרה, מה חשבת לפני שהראית את השולחן. אתה אומר, הנה שולחן, אתה יודע מה היה בהנה שולחן? אתה יודע כמה דברים קרו לפני הנה שולחן הזה? העולם הספיק להיברא, הזיכרון הספיק להסתנכרן. תחושת העתיד, תחושת הזמן, תחושת המקום, כל המנגנון. ומה שאנחנו מסבירים פה זה מה קרה לפני, עד מה קרה בהתחלה. מה היה ההתחלה, ההתחלה, ההתחלה? מה היה האירוע הראשון שהוביל לכך שיש פה שולחן? תשובה, שהייתה הפרדה בין שלהם. עכשיו, אז לקחנו... התחלה שאמרת זה לא מתה, כי זה מכניס לממד של זמן. זה לא מתה, וזה ממד של זמן. נכון, אני הולך לדבר איתך על איזה ממד? של זמן. אין לזה, זה כבר אין פתרונות. כי אני אדגר לך, קרה בלי זמן, קרה זה זמן, אין אפשרות. כדי שיהיה זמן, גם צריך הבדל בין השלם. אז מי החליט מה קודם? אתה לא יכול לך כל הזמן לאיזה מקום היסטורי? לא, לא, הכוונה בתוכך כרגע. בתוכך כרגע, אם אתה כרגע אומר, הנה שולחן, נגיד בן אדם חולה פרקינסון, נגיד, וכרגע כואב לו. אם הוא מסתכל כרגע, מה כרגע, כשהמוח אומר, נפלתי, כואב לי. מה יש מאחורה כואב לי? כואב לי, אני חושב שכואב לי, אני מרגיש תחושה שאני מזהה אותה ככאב.
אני מרגיש תחושה שהתפיסה שלי כרגע קורה לזה כאב. צורה כלשהי? כן, צורה כלשהי, יפה. אז הנה עוד פעם את המהלך, עד שאתה מגיע ללא יודע כלום. אותו דבר, זה נכון, זה כרגע קורה, זה לא... זה בפקטים. מה? מה? ברשת, ממש פרק את זה, פרק את זה כשאתה מגיע לתוכן. עד שאתה מגיע למה שיש בין ה-0 ל-1. כן. בקיצור, צריך להוריד את האפליקציה הזאת. רעיון. נכון. אוקיי, עכשיו, אני כרגע חושב שיש פה משהו, בוא נקרא לזה משהו. אני חושב כרגע שיש פה משהו, שהגדרות שלי כרגע מגדירות אותו כמשהו כלשהו. אוקיי, אז המילה שולחן העפנו. מה עכשיו עוד אפשר למחוק מפה נגיד? מה שנשאר לנו זה אני כרגע חושב שיש פה משהו שאני מגדיר אותו בצורה, שאני מגדיר אותו בצורה כלשהי. זה בעצם הסיכום של העניין. מה אפשר לוותר? על הכרגע? או על היש? או על הפה? או על העני? גם פה וגם כרגע. אז תסתכלו. כרגע ופה זה אותו דרגת קושי לנטרל. כי כרגע זה זמן ופה זה מקום. להעלים את הכרגע ואת הפה זה אותו דבר. אוקיי? אז אני יכול להגיד, אני בזמן כלשהו חושב שיש במקום כלשהו משהו כלשהו. זה יותר מדויק, נכון? אז אפשר להוריד את הכל שם. אה? לא, זאת אומרת, כולה גבל אחת. לא, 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 לא. ושאתה לא שום בסימון בו. תסתכלו, רגע, תראו, המילה רגע אפשר להחליף אותה לזמן כלשהו. והמילה פה אפשר להחליף אותה למקום כלשהו. וזאת הדבר. לא, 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 מקום כלשהו שהוא פה. או מקום כלשהו. אוקיי, נכון, פחות בחוץ, פחות בחוץ. בזמן כלשהו, או עכשיו, אני, בזמן ומקום כלשהם, חושב שיש משהו. כן, תראה מה זה... אתה יכול לראות את כל הכלשהם. פאקינג שאול שוויצרי. בוא נתחיל מההתחלה. אני, בזמן, אבל תשימו לב, נגיד שזמן ומקום זה אותו דרגן זה. אני בזמן ומקום... כל שם, ואי אפשר להוריד את הזמן או את המקום וזה. אם הורדת הזמן, הורדת המקום, הורדת המקום. אני בזמן מקום כל שם, חושב שיש משהו. עכשיו, אם צריך למחוק מזה עוד משהו, אני בזמן מקום כל שם, חושב שיש משהו. לא, אפשר את... אם אני מוחק, אני מוחק את זה, אני בזמן ומקום כל שם. אני חושב ש... מה אתה יותר בטוח? מה שאני הכי בטוח זה שאני חושב שיש משהו, לא יודע זמן מקום. אני חושב שיש משהו. זה יותר ודאי. אוקיי? זמן ואת המקום אתה מוכן? אני אהבתי, לא אכפת לי באיזה זמן ואיזה מקום. אם אני מחק, אני בזמן ומקום כלשהם, תראו מה יש לנו. או אני, מה נשאר לנו? או אני... אם תגיד חושב בלי אני, זה מבטל טעמים. יכול לבטל גם טעמים. אבל אז כבר סיימנו, אבל לא, אבל יותר קל, זה נכון, זה נכון, אבל אז אנחנו כבר מגיעים כאילו כבר... שלב, שלב. אחד אנחנו הולכים. לא עובד ככה, לא עובד לי ככה. לא עובד ככה, זו לא. בסוף אנחנו נגיע לאיפה שאתה רוצה, אל תדאג. אנחנו נגיע, הוא עוד שמה. אני כבר הגעתי. תתרכזו טוב טוב. חברים, ריכוז. אני, בזמן ומקום כלשהם, חושב... שיש משהו. יצא לי 5 עיגולים, אוקיי? עכשיו, מה אני יכול למחוק ושעדיין יש יותר קרוב? נגיד, אני חושב שיש משהו, אני בזמן במקום כל שם שיש משהו, אני... בוא נגיד נמחק את הבזמן במקום, אז יישאר אני חושב שיש משהו. בוא נגיד נמחק את החושב. אני בזמן במקום כל שם שיש משהו, זה לא אומר שום דבר. נגיד נמחק את המילה שיש. אני בזמן במקום כל שם חושב משהו, הנה, גם כאן קיבלנו משהו מעניין. עוד פעם? אני, בזמן ומקום כל שם, חושב משהו. זה גם יכול להיות חלת אפשרות. או, אני בזמן ומקום כל שם, חושב שיש. טוב, בכל מקרה, מבחינתי, החוליה החלשה פה זה זמן ומקום כל שם, זה אני חושב שיש משהו. עכשיו, במקום אני חושב שיש משהו, אפשר להפוך את זה ל- אני חושב... שיש. אני חושב שיש, אין בעיה, אני חושב שיש. במקום אני חושב שיש, להפוך את זה ל-אני חושב שאולי יש. במקום להפוך את זה ל-אני חושב שאולי יש, אני חושב
שבטוח יש אפשרות שיש, במקום אני חושב שבטוח יש אפשרות שיש, אני חושב שבטוח יש הבדל בין יש לאין, אז אני לא בטוח בזה וסיימתי. בלי להגיע לקודם כל, אני חושב, לא, כי אם אתה לא מבדיל בין יש לאין, סיימת במכה אחת, כל מה שהיה במשוואה נעלם. עוד פעם, אני אסביר בשביל הפרוטוקול, אני אסביר אותם. אני חושב שיש משהו. באופן כללי, אני חושב שיש משהו. אני חושב? תן לי רגע. אני חושב שיש משהו. אני מוכן להטיל בזה ספק ולהגיד שאני חושב שאולי יש משהו. אני מוכן להטיל בזה ספק. אני חושב שאולי יש משהו. הבסיס שלו זה אני חושב שיש אפשרות שתהיה משהו. כי אם הייתי חושב שתהיה אפשרות, לא הייתי יכול לחשוב שאולי. כדי לחשוב שאולי יש משהו, אני צריך לחשוב שיש אפשרות שתהיה משהו. יפה. אז מה יותר מדויק? אני חושב שיש אפשרות שתהיה משהו. ואוקיי, ואני חושב שיש אפשרות שיש משהו, זה מבוסס על אני חושב שיש דבר כזה משהו. נכון? כי אם לא הייתי חושב שיש אפשרות, אם הייתי חושב שיש דבר כזה משהו, גם הייתי יכול לחשוב שיש אפשרות שיהיה משהו. ואז לא הייתי יכול לחשוב שאולי יש, ואז לא הייתי יכול לחשוב שיש, ואז לא הייתי יכול לחשוב שפה יש, ואז לא הייתי יכול לחשוב שיש פה שולחן. כן. אבל למה? בקיצור, עד למטה, אבל אתה צריך לדעת, אתה צריך במוח, תוך כדי שאתה רואה את השולחן, גם לרדת עד למטה. למה אתה לא מטיל ספק בעלי שלך? אני מטיל, אני זה מאוד חזק, להטיל בו ספק, משאירים אותו לסוף. הוא משאירים, אבל אותו משאירים לסוף, מטילים בו ספק, אבל בסוף. בסוף מטילים בו ספק, כי הוא הכי חזק, אז אנחנו קודם כל מטילים ספק בהכנה, שאחר כך בחזק. אז תסתכלו עוד פעם, אני חושב שיש פה משהו, זה בעצם אומר, אני חושב, בשביל שאני אחשוב שיש פה משהו, אני חייב להיות מסוגל לחשוב שאולי יש פה משהו. בשביל להיות מסוגל לחשוב שאולי יש פה משהו, אני צריך לחשוב, צריך להיות מסוגל לחשוב שיש אפשרות שיהיה פה משהו. בשביל לחשוב שיש אפשרות, בעצם העברתי את זה מכוח, בפועל לבכוח, החזרתי את זה לרמת הפוטנציאל. לקחתי, אמרתי, גם אם זה לא בכוח, בפועל, אבל זה בכוח, בפוטנציאל. כדי לחשוב שיש פה, כדי לחשוב שיש פה אפשרות שתהיה משהו, אני צריך, לא, נכון, כדי לחשוב שיש אפשרות למשהו, אני צריך לחשוב שיש משהו, שיש דבר כזה משהו, בין אם הוא באפשרות, בין אם הוא פה או שם. וכדי לחשוב שיש משהו, בשביל זה אני צריך לחשוב שיש הבדל בין משהו ללא משהו. ואם אני מטיל, ואם אני אומר רגע, ומי אמר שיש הבדל בין משהו ללא משהו? נגמר, סיימת את המהלך. אין אפשרות להתקדם יותר. אז מה? מה עושים? מה אתה עושה עכשיו? מה אתה עושה? הסתיים במהלך. למה אתה לא מפקפק בחושב? תקשיבי, בסוף, אוקיי, מה נשאר לנו בסוף? בכל צמצום שלא נעשה, בסוף נשארו לנו שלושה. אני חושב... בסוף נשארו לנו שלושה, אני חושב משהו. אתה משהו מקצמצם. לא, לא, תתרכזו טוב טוב, תתרכזו טוב טוב. אני חושב נחשב? כן. לא. נכון, לא מדויק. נכון, אבל נסגנן את זה יותר טוב. החושב, המחשבה והנחשב. בסוף לא משנה איך נשחק עם הצמצומים האלה, נגיע לשלושה שהם קונסטנטים. יש את זה שחושב, יש את הדבר שחושבים עליו, ויש את המחשבה שמחברת אותם. יש את הרצון, יש את הרוצה, ויש את הדבר שרוצים. יש את המרגיש, יש את הרגש, ויש את הדבר שמורגש. בסוף נשארת עם שלושה. עכשיו, הוודאות שלהם היא אותה ודאות. בתכלס זה אותו, אתה נמצא ברמה הכי נמוכה. כל אחד תלוי בקיומו של השני. אם אין מחשבה, אין חושב, אם אין חושב, אין מחשבה. אם אין משהו שחושבים עליו, אז אין מחשבה וחושב. מה שתפיל שם, פיתר. אבל לא, לא, בסוף, אבל בסוף זה אותו דבר. זה כמו... זה כמו זמן במקום, אי אפשר זמן בלי מקום, אי אפשר מקום בלי זמן. אי אפשר מישהו שחושב בלי שיש על מה לחשוב או בלי שיש מחשבה. אי אפשר שתהיה מחשבה בלי שיש משהו מישהו שחושב או משהו שחושבים עליו. בסוף, בסוף הגעת לאותו רמה, ואז אתה אומר, וזה עצמו על מה נשען, על זה שאני מבדיל בין יש לאין, אוקיי? אתה לוקח אחד מהם, נגיד, חושב. אתה לוקח את החושב, יש הבדל בין יש אני לאין אני. אתה לוקח את המחשבה, יש הבדל בין אני חושב על זה ללא חושב על זה. אתה לוקח את הדבר שאתה חושב עליו, יש הבדל בין הוא לשאר. אז אתה אומר, מי אמר שיש הבדל? אתה בסוף מגיע ליש, אתה אומר, גם אם אין הבדל, יש הבדל בין יש להם.
הייתה את הספק, עכשיו זה אנחנו למהלך אחר, אם שמתם לב, עברנו לנתיב אחר פתאום. אז לא, עברנו לנתיב אחר, עוד אופציה לצד החוצה. זה, ויש ואין, לבחינה של ואין. בסוף, אחרי כל הצמצומים, כל הסיפורים, יש דבר אחד שהוא ודאי לי, שיש ואין זה שניים הופכים. אז אתה אומר מי אמר, וסיימת. הלו? עכשיו נעשה הפסקה ונמשיך. ואתם תסמכו את הטיפוסים המפוקפקים שכל כך רצו לדעת על יש ואין, ששכחו אם יש...